טוב, אז ערב טוב, שלום. אנחנו עוברים בעצם חלק ג' של האירוע שלנו, ובו הבמה בעצם והזרקור מופנים אל הבוגרים והבוגרות שלנו. אז אנחנו עומדים לשמוע ולראות 7 הרצאות קצרות של 7 בוגרים ובוגרות מוכשרים ומוכשרות, וראשונה תדבר שירה שובל, שהיא מעצבת טקסטיל וחוקרת, עבודתיה מתאפיינת בגישה ניסיונית לחומרים ובשיתופי פעולה בין דיסציפלינות שונות, ביניהן טקסטיל, אדריכלות ומדע. שירה היא זוכת פרס הייצוא של משרד התרבות לשנת 2019, על עבודתה המשותפת עם אדריכלית אריאל בלונדר, שגם לימדה בתוכנית, והיא מרצה בשנקר במחלקה לעיצוב טקסטיל, וגם בתוכנית לתואר השני. לייב, שירה. ואני שמה שעון כדי שהוא יצלצל אחרי 7 דקות. לא, שלא יצלצל. טוב, שלום לכולם. שומעים אותי? כן. אוקיי, אז ערב טוב לכולם. שמי שירה שובל, וכמו שרומי אמרה, אני מעצבת טקסטיל. בעשור האחרון אני עסוקה בשאלות מעולם החומר, וגם אני מנסה לפענח כיצד ההשכלה והניסיון שרכשתי בתחום הקראפט, או בעברית מלאכה, רלוונטיים לנו כיום. כשתעשיית הטקסטיל המסורתית כמעט ונכחדה, עם עבר ייצור דיגיטלי זול ומהיר במזרח, איזה ערך יש לידע חומרי מהסוג הזה? בספטמבר של שנה שעברה, יצאתי להרפתקה חדשה. זכיתי להשתתף בפרויקט עמיתי בצלל של קרן אדמונד דה רוטשילד, בתוכנית שהות אומן, בו אומנים ומעצבים מעתיקים את הסטודיו שלהם לתוך כיתה בבית ספר. ארזתי עבודות וחומרים ונכנסתי לבית ספר דרויאנוב בשכונת פלורנטין בתל אביב. עם הכניסה שלי לסטודיו שאלתי את עצמי, מה הערך של ידע בתחום הקראפט עבור ילדים כיום? נפגשתי עם יוצרים ויוצרות, מחנכים ומחנכות מהתחום כדי להבין מה מניע אותם וכיצד הם רואים את העשייה שלהם, כדי ללמוד ולזהות מאפיינים משותפים ולנסח לעצמי את ערכי הליבה של הסטודיו. ואז, במהלך קריאה בספרו האחרון של גלן אדמסון, נתקלתי במונח שהבהיר לי מה אני מחפשת, משהו שידעתי בצורה אינטואיטיבית והרגשתי בידיים. אינטליגנציה חומרית היא פיתוח היכולת האנושית להבין את המרחב הפיזי שלנו, כיצד הוא בנוי, איך אובייקטים שמקיפים אותנו מיוצרים, זאת על מנת לאפשר קשר בריא עם המציאות ועם העולם. זוהי תכונה שכיחה אצל בעלי ובעלות מלאכה, אך לא מובנת מעליה בתקופה בה אנחנו חיים. מידך, בעולם החינוך מדברים הרבה על כישורים ומיומנויות של המאה ה-21, שהם חשובים להצלחה, כמו יצירתיות, חשיבה ביקורתית, שיתוף פעולה ותקשורת. רציתי לבדוק אם ניתן לתרגל כישורים אלה על ידי למידה מבוססת חומרים. ילדי דור האלפא שפגשתי עם הכניסה שלי לבית הספר נולדו משנת 2010 לתוך מציאות דיגיטלית וירטואלית. חלקם מבלים שעות רבות מול המסך עם פחות ופחות הזדמנויות למגע והתנסות עם העולם הפיזי והחומרי. תקופת הקורונה כמובן העצימה את המגמה עם ילדים שתקועים בבית לאורך חודשים ארוכים. הבנתי שאני רוצה לייצר הזדמנויות בסטודיו לפיתוח אינטליגנציה חומרית עם הילדים. מסתבר שילדים אוהבים דבק. בשבועות הראשונים הסטודיו, השאלה הכי נפוצה ומרגיזה הייתה, אפשר דבק? חומר קסום, זמין ומוכר, שנשלף אוטומטית, בכל הזדמנות, ולא תמיד עם מחשבה. רציתי להרחיב את המנעד החומרי של הילדים, ובכך לתרגל איתם חשיבה ביקורתית. איזה תכונה יש לחומרים האלה? האם ניתן לחבר אותם בדרכים אחרות? במשך 3 ימים בשבוע עבדתי עם 50 עד 60 ילדים מכיתה א' עד ה' בקבוצות קטנות, והסטודיו הפך למעבדת למידה משותפת של ניסויים וניסיונות חומריים. עם הזמן זיהיתי דפוסי התנהגות בסטודיו. זה עזר לי לנסות ולהתאים בין סוגי הפעולה או החומר לבין צרכים ויכולות של ילד. פירקתי את המונח אינטליגנציה חומרית למיומנויות שניתן לתרגל, כמו מוטוריקה עדינה, התנסות בתלת מימד, איך מחדדים את חוש המגע. בסטודיו השתמשנו בשיטות עבודה של עולם הטקסטיל, ועבדנו בעיקר עם חומרים רכים, סיבים, חוטים, בדים, בובות וצעצועים ישנים.
חומרים נגישים ופשוטים שניתן להבין ולאבד בצורה אינטואיטיבית. אני רוצה לשתף אתכם בשלוש מחשבות שלי מתוך המחקר. הראשונה, ניתן להרחיב את תפיסת היצירתיות על ידי הנגשת החומר והפעולה הנכונים. יש ילדים שחוו אי הצלחה או הנאה בשיעורי אומנות, ולכן הם תופסים את עצמם כלא יצירתיים. ראיתי שהתופעה הזאת נפוצה במיוחד אצל בנים, שאפילו בתוך המערכת הם לפעמים נתפסים כפחות יצירתיים. משמאל אתם רואים עבודה של יונתן, תלמיד מכיתה ד' שהכריז שהוא לא יצירתי. הצעתי לו במקום לצייר, להעתיק באמצעות נייר פרגמנט, שאני עושה בו שימוש לסקיצות. נתתי לו אנציקלופדיות ישנות, ותוך כדי העבודה הוא גילה באופן עצמאי, שעל ידי הזזה של הדף הוא יכול לייצר תנועה של הדמות שהוא מעתיק. הנושא השני, ניתן לייצר תהליכי עבודה מתמשכים על ידי פירוק העבודה לפרקי זמן קצרים וקבועים. אחד מרקי הסטודיו שניסחתי היה שהתהליך הוא הדבר עצמו. אבל ראיתי שלחלק מהילדים קשה להתגייס לתהליך עבודה, כי הם מכוונים מטרה, להגיע לתוצר כמה שיותר מהר, לסיים ולהמשיך לדבר הבא. ראיתי שאם נפרק את תהליך העבודה לביסים קטנים של 15 עד 20 דקות, אפשר לבנות עבודה מתמשכת לאורך זמן. כאן תוכלו לראות עבודה של אסף, תלמיד בכיתה ג', שעבד על הבובה הזאת במשך 5 חודשים. בכל מפגש הוא הוסיף לפרט אחד, וכך הדמות נבנתה לאט לאט, בהתאם לרצונות שלו ולחומרים מזמינים בסטודיו. והנושא השלישי, ניתן לייצר טריטוריה משותפת באמצעות עבודה בחומר. בתוך מערכת בית הספר קיימים פערים בתקשורת, בין הילדים ובין הילדים למורים, לא תמיד מבינים אחד את השני בגלל פערי שפה, תרבות, גיל, וזה גורם לתסכול לשני הצדדים. אפשר לגשר על הפערים האלה דרך עבודה בחומר. כך למשל קריסטיאן, ילד שקט וביישן, בן למאגרים מהפיליפינים, בכיתה ב', התגלה ככישרון ובעל אינטליגנציה חומרית גבוהה במיוחד. לאחר שלמד דרך לחבר בין שני ענפים, הוא המשיך ולימד את חבריו לכיתה. לקראת סוף שנת הלימודים, התחלתי לשתף את צוות בית הספר בעשייה המשותפת שלנו בסטודיו. ראיתי כי פעולות הקראפט הנעשות במגע ישיר עם חומרים, מהוות הזדמנות לייצר מרחב נוסף בתוך המערכת הקיימת. התחלתי לפתוח את הסטודיו לעבודה בהפסקות, והילדים באו בהמוניהם. הרגשתי שקיים צורך אמיתי של ילדים בעבודה בידיים, ושבאמצעותה הם יכולים לתרגל כישורים חשובים, כמו שיתוף פעולה ותקשורת. אני מאמינה שבמיוחד היום, שילדים רבים פחות ופחות מפעילים את הידיים ואת חוש המגע, ובתי ספר רבים השאירו מאחור את לימודי האומנות משיקולים שונים כמו תקציב וכוח אדם, אנחנו כיוצרים ויוצרות מתחום הקראפט נדרשים לשתף מהידע שרכשנו. זהו ידע שנרכש דרך הידיים, בתהליך שנובע מתוך תכונות החומר, והוא דורש קשב ורגישות. נדמה לי שכתביה של אני אלברס, הורגת הבאוהאוס הנודעת, מעולם לא היו רלוונטיים וחשובים מהיום. We touch things to assure ourselves of reality. We touch things we form. Our tactile experiences are elemental. תודה. תודה רבה, שירה. יש זמן לשאלות בסוף. אז הדוברת הבאה שלנו היא מאיה זכאי. מאיה היא אשת קראפט ויוצרת בטקסטיל וחומרים טבעיים. היא חוקרת חשיבה יצירתית באמצעות טכנולוגיית מעקב ופענוח מחוות ידיים, בוגרת התואר הראשון באופנה וצורפות בבית-אל, ובוגרת ראייה של מסלול עיצוב וטכנולוגיה. אלייך, מאיה. תודה, רומי. בשיא התסכול, חוסר בהירות ואי היכולת שלי ליצור, שם נוצר הרגע שאפשר לי להביע את עצמי. זה תמיד מפתיע אותי מחדש, איך שאני מרגישה שנגעתי בקרקעית, שזהו כבר, זה לא יקרה, ואפשר לסגור את היום, או פשוט בכלל להפסיק. שם, בדיוק שם, אני מצליחה ליצור. ברגע אחד הכל מתחבר וזה פשוט קורה. ואז אני שואלת את עצמי, איך לא ראיתי את זה קודם? אני מאיה זכאי, יוצרת ומעצבת בטקסטיל וחומרים טבעיים במגוון תחומים. מה שהקראתי לכם הוא טקסט שכתבתי לפני כמעט 2 לרגע פרטי שלי לתהליך היצירה, לפני שהתחלתי בכלל לחשוב או לדמיין על הפרויקט מיינדפלו, אותו אני אציג בפניכם היום.
אני רוצה לתאר לכם בקצרה את עיקרי תהליך היצירה. אנחנו נתחיל בנקודה A, ונלך לכיוון נקודה B, המטרה שכולנו ראינו מההתחלה. אך משהו קורה בדרך, ויש פיצול שלא ראינו מפני. היא נקודה C. זאת פריצת הדרך שלנו לרעיונות וכיוונים חדשים ומשמעותיים. נקודה C לרוב מגיעה אחרי הענן, או במילים אחרות, מקובעות מחשבתית. התהליך הזה מתייחס לחשיבה יצירתית במגוון תחומים, כמו שאנחנו מכירים ייצור ואמנות, אך גם מדע וטכנולוגיה. חשיבה יצירתית היא בסיס להמצאות ופתרונות חדשים בחיי היומיום שלנו, ולכן רכיב חיוני ביכולת התפקוד שלנו כבני אדם. שם נדרשת חשיבה יצירתית בשביל לצאת מהענן, ובמקום הזה אני מתמקדת בפרויקט. בשביל לצאת מאותה תקיעות אני פונה למחקרים שמראים שתנועה משפיעה על המוח ועל צורת החשיבה, ואחרי שנים של עבודה מתוך החומר וכל הרעיון של לחשוב דרך מעשים, כמו מה ששירה דיברה מקודם, בחרתי בפרויקט לחזור לידיים, ומצאתי מאמרים וספרים שעסקו בנושא בעבר, כמו הספר שכתבה פרופסור סוזן גולדינג, Hearing Gesture, How Our Hands Help Us to Think. מתוכו עלה שהתנהגות לא מילולית, ובמיוחד מחוות ידיים, חושפות את מחשבותינו. בדרך גיליתי את תיאוריית הפלואו של פרופסור צ'ינצ'ה מיהלי, שחגר בשני העשורים האחרונים תנועה רפטטיבית, ואיך שהתנועה הרפטטיבית מכניסה אותנו לזון מסוים של מודעות עצמית נמוכה, וקשב גבוה אך לא מאומץ. זה מה שאני חושבת שהרגשתי על עצמי בדיעבד בכל השנים האלה. ואז ראיתי את זה גם בניסויים שעשיתי במהלך השנה. כאן אנחנו רואים בעצם לקט מתוך הניסויים האלה. כל אחד מהנסיינים בחר לעצמו מלאכת יד שהוא מתחבר אליה באיזושהי דרך, אבל זה לא היה המהות של הפרויקט שלו, והוא כן דיבר על הדברים הכי משמעותיים בתוך הפרויקט. תוך כדי בעצם אתם רואים שהמכונה עוקבת אחרי תנועות הידיים, ומנסה לנתח את דפוסי התנועה. הדפוסים האלה שמצאתי אפשרו לי לזהות רגעים משמעותיים שהצאימו לשאלת שאלות ולסיור מוחות, כדי לגרות את החשיבה היצירתית שתביא בעצם להתקדמותו של הפרויקט. אחרי כל הניסויים האלה הבנתי שכמו שאני הרחקתי את המכונה ונתתי לה לנתח את הידיים ולא רק באמצעות העיניים שלי, אני צריכה להרחיק את עצמי מהתהליך ולא להמשיך לשאול שאלות, ובעצם יצרתי סוכן דיגיטלי כמו סירי או אלקסה, שיוצר את אותה אינטראקציה, ועכשיו אנחנו נראה בעצם חלק קטן מתוך אחד הניסויים, בחלק התחתון בעצם רשום קוד שכתבתי, ואתם רואים את הפלט של המכונה, מה המכונה קולטת בזמן שהנסיינית מדברת. מה היית רוצה לשמר מתוך תקופת ההסגר? את השקט גם שקט פיזי, פחות תמולה, וגם שקט נפשי. מכאן הבנתי שאני רוצה וצריכה למפות את הקשר בין עשייה למחשבה, איך אני נותנת באמת מילים ושמות לדברים שקורים באופן אינטואיטיבי מתוך התנועה של הידיים. במגוון הניסויים שעשיתי, התחלתי לנסח שפה כזאת. בעצם בהתחלה, כמו שראיתי לכם את התיאוריה, אז יש את הפלואו. רפטטיבית, זאת שמכניסה אותנו לזון. פה אנחנו רואים שהיא עושה, רואים את הניתוח שהיא עושה אוריגמי. מיד אחרי יש את ה-I focus, שזה נקודות העצירה, שם מתרחש רגע משמעותי של חשיבה עמוקה, וכאן אחרי זה הסוכן בעצם לוקח את המילים, את מה שהיא אומרת, כמו כאן, ובעזרתם ישאל את השאלה הבאה. אחרי זה יש key point, זה בעצם שהבן אדם מדבר עם הידיים בשביל להסביר את עצמו בצורה ברורה יותר, כמו שאני מדברת ממש עכשיו. זה רגע משמעותי, ולכן הסוכן אחרי זה יבקש להרחיב עליו. אני חוזרת עכשיו איתכם דווקא לצילומים שעשיתי ממש בתחילת הפרויקט. דרך אגב, זאת הנקודת ה-A האישית שלי. מבט על שמראה תהליך יצירה שנראה כאוטי ומבולגן, ובטח חלקכם יכולים להתחבר. בשנה האחרונה מיפיתי את התהליך הזה דרך הידיים בשביל להבין את האינטואיציה שלנו. זאת שקורית ממש מעצמה. עכשיו אני אראה לכם אחד הנסיעות שעשיתי ממש בהתחלה. אפשר לראות פה בעצם את הנקודה איך שהיא עוקבת אחרי היד בזמן שאני עוקבת. בעצם איך הטכנולוגיה רואה את זה מהצד שלה.
בשביל לנסות להבין את הדפוסים האלה שיש בתנועת הידיים והחיבור שלהם למוח. יצרתי כלי שיכול לעזור לנו בגירוי החשיבה היצירתית, ואני עובדת על סוכן שילווה אותנו בתוך התהליכים האלה. על ידי ניתוח ומיפוי של תנועות הידיים באמצעות הטכנולוגיה, אני חושפת את דרכי החשיבה שלנו. ובזכות המידע הזה שאני חושפת, יתקבל אצל הסוכן, והוא יוכל למקד אותנו יותר טוב במחשבותינו. אני מרגישה שאם התחלתי את השנה והייתי מאוד מבולבלת ומפוזרת, כמו שמרגישים הרבה פעמים בנקודה A, הפיצול הזה שחוויתי והגעתי למקום שאני נמצאת בו עכשיו, נקודה C, גרם לי להרגיש במקום של כן, אני רוצה לייצר דבר כזה. ואני רואה את זה ממש קורה ומתרחש, נרקם מתחת לידיי. בסופו של דבר לקחת את הטכנולוגיה, להביא אותה לטובתנו, לפקס את עצמנו במחשבות שלנו, ולהתמקד בעיקר, ופחות בטלפן. תודה. תודה רבה, מאיה. הדובר הבא שלנו הוא טל ניסים, אומן, בוגר מנשר לאומנות במסלול צילום, הוא מרצה במחלקת אומנות ותקשורת חזותית בשנקר. בעבודתיו הוא עוסק בחקר המדיום ובהקשריו התרבותיים, טל הציג במספר תערוכות יחיד ובתערוכות קבוצתיות, במוזיאון רמת גן, בחיפה, בגלריה אינדי. לאחרונה הוא גם הציג במוזיאון ארץ ישראל, במסגרת התערוכה של החמישייה, והוא בוגר טרי של מסלול עיצוב וטכנולוגיה. בבקשה, טל. Okay. שומעים אותי? כן. נהדר. אז שלום, שמי טל, אני, כמו שרומי אמרה, אני צלם, בוגר בית ספר לאומנות מנשר, ובעל תואר במדעי הרוח מטעם האוניברסיטה הפתוחה, וכיום מרצה לצילום במחלקה לאומנות בשנקר. ולרוב בעיסוק שלי כצלם, אני לא מצלם יותר מדי אנשים, אני מצלם בעיקר בניינים ואומנות, ודבר זה בעצם מוביל אותי לנקודת מוצא של הפרויקט גמר שלי, אשר מתעסק בטכנולוגיה לזיהוי רגשות, טכנולוגיה אשר מתבססת בעצם על מדיום הצילום. אוקיי. בעצם הטכנולוגיה המדוברת מתיימרת להוציא איזשהו מידע רגשי פנימי על הבן אדם המצולם באמצעות הבעות הפנים שלו, ומתוך כך אני יוצא לתוך איזשהו מחקר בו אני מנסה לפתוח את התיבת פנדורה הזאת שטכנולוגיה לזיהוי רגשות מבוססת עליה. כדי להבין את הטכנולוגיה ביצעתי איזשהו מחקר שוק שניסה להבין מה השימושים השונים של הטכנולוגיה כיום. אז קודם כל צריך להבין שהטכנולוגיה זה שוק שמגלגל כ-20 מיליארד דולר בשנה, וכל החברות הגדולות כמו גוגל, פייסבוק ואמזון מנסים לפתח את הטכנולוגיה המדוברת. החברה הגדולה מכולם היא חברת אפקטיבה, שמוכרת שירותים בעיקר לחברות פרסום שונות, שמנסות לזהות כיצד אנחנו מרגישים כלפי מוצר מסוים, ואיך ניתן לגרום לנו לקנות יותר ממנו. אותו חברה גם חוקרת ובודקת את הרכב האוטונומי וכיצד נתקשר מולו. שימוש נוסף נעשה על ידי כל מיני חברות השמה שמחליטות אם אתה מתאים לעבודה או לא באמצעות קריאה של הבעות הפנים שלך בזמן רעיון עבודה ושליחת דוח שמסתמך על התגובות הפיזיולוגית שלך בגמר הרעיון. ואפילו חברות הבטחה כמו החברה הזאת, החברה הישראלית הזאת, חברה בשם פייספשן, שהיא מבטיחה שיש לה יכולת לנבא ברמת דיוק גבוהה מאוד האם הבן אדם מסוים עשוי להיות מחבל, פדופיל או מאמר, רק לפי התווי פנים שלו. מתוך כך אני יוצא לתוך איזשהו מחקר מושגי, שמנסה להבין מה הם רגשות, ואיך בעצם האקדמיה מנסחת מהו רגש, ועל פי איזה תיאוריות הטכנולוגיה נסמכת. ואכן, רגש הוא דבר שהוא מתווך לנו בעצם את החיי היום-יום. הוא מרכיב לנו את החוויה היום-יומית, הוא בעצם מכתיב לנו את ההתנהגות ואת התגובות שלנו בכל יום ויום. מתוך זה נוצרת השאלה הבסיסית ביותר, האם רגשות הן תופעה קיימת בעולם, או שהפרשנות שלנו לתופעות פיזיות ונפשיות יצרו את מושג הרגש. בתוך האקדמיה קיימות שתי אסכולות עיקריות. התיאוריה הטבעית, אשר בראשה עומד פרופסור פול אקמן, פסיכולוג אמריקאי שטוען שבהמשך לטענה של דרווין, כי רגש הוא כלי הישרדותי שהתפתח עם מיליוני שנות אבולוציה, וכך הוא יוצא לטענה שישנם שש רגשות אוניברסליים שהם שמחה, כעס, התגעלות, פחד, עצב, הפתעה, שכל בני האדם בעצם מביעים אותם באותו אופן.
לעומתו, יש את הגישה הטבעית שבה, שאותה, לעומת הגישה הטבעית, יש את תיאוריית הבניית הרגש, אשר עומד ברשות, שעומד בראשה פרופסור ליסה פלדמן בארט, שהיא טוענת שרגש אינו דבר שמובע באופן רפלקסיבי לא מודע על הפנים שלנו, היא טוענת בעצם שלא ניתן לנתק רגש מהיסטוריה חינוך תרבות של בן אדם באשר הוא, והאופן שבו אנחנו מביעים רגשות קשור תמיד לעני העצמי ולסובייקט. בעצם הטכנולוגיה לזיהו רגשות מאמצת את המודל של אקמן, ובכך מקצינה את מודל הסיווג השטוח ומבטרת על המון מרכיבים שגורמים לרגש להיות יותר מורכב מהבעת פנים כזאת או אחרת. וזה בדיוק המקום שבו נוגע הפרויקט גמר שלי, כאשר אני מנסה להכניס את גורם השפה למשוואה של רגשות. בעצם מכאן אני יוצא לתוך שאלת המחקר שלי ששואלת, כיצד טכנולוגיה לזיהוי רגשות יכולה לאפשר את הרחבת גבולות השפה? כדי להבין את הטכנולוגיה, איך הטכנולוגיה מזהה רגשות, צריך להבין את המיפוי שטכנולוגיה עושה להבעות פנים שלנו, ואיך היא משייכת אותם בעצם לרגשות. בעצם כל הבעת פנים ממופת על ידי הטכנולוגיה כסוג של אקשן יוניט. כאשר השפתיים שלנו עולות למעלה, זה אקשן יוניט 12, כאשר העיניים שלנו ממצמצות, זה אקשן יוניט 6, והשילוב ביניהם, אקשן יוניט 12 פלוס אקשן יוניט 6, ברגע שהוא קורה באופן, ביחד, זה רגש השמחה מבחינת הטכנולוגיה. וכך בעצם, הטכנולוגיה ממפה את ששת הרגשות האוניברסליים, אשר אקמן טען שהם קיימים אצל כל בני האדם. זה רק הולך ונעשה מורכב יותר, ככל שהרגש נעשה מורכב יותר, עד שזה מגיע באמת לפחד שהוא באמת הרגש הכי מורכב מבחינת הטכנולוגיה. מתוך כך, מה שאני עושה, אני מייצר איזשהו, מה שאני עשיתי בפרויקט בעצם זה לבנות איזשהו סוג של מילון חדש של רגשות. חיפשתי מילים משפות שונות שמייצגות רגש, אבל לא קיימות בשפה שלנו. הגדרתי לכל רגש כזה קומבינציה חדשה של אקשן יוניטים, ולימדתי את המכונה את הרגשות החדשים האלה. אני אתן שתי דוגמאות. הן לדוגמה, זה רגש שבא משפה קוריאנית, וזה שילוב של ייאוש ותקווה. את זה המגדרתי כאקשן יוניט 4 ואקשן יוניט 12. קולי וואבלס זה רגע שנוצר לרוב בשעת לילה מאוחרת, בזמן שאתה יודע שמצפה לך משהו קשה או שלילי בבוקר, מעין תחושת בטן, אבל לא דומה לפרפרים בבטן, אלא משהו שלילי. ואת זה הגדרתי כאקשן יוניט 7 פלוס אקשן יוניט 26. כך לימדתי את המכונה קומבינציות חדשות של פנים. ולאחר מכן מה שעשיתי, כתבתי איזשהו קוד, שכל אחד שמתיישב מול המכונה, הוא בעצם צופה באיזשהו וידאו, שהוא מלמד אותו מה הם רגשות ומה הם הבעות פנים, ובזמן שהוא לומד, הוא מצולם על ידי המכונה. לאחר שהוא מסיים, המכונה מבצעת איזשהו עיבוד על הוידאו, ומייצרת איזשהו סוג של קולאז' שמחבר בין האדם המצולם לבין האנשים שצולמו לפניו ונכנסו למאגר. קולאז' זה בעצם מציג רגשות חדשים שלא קיימים בשפה, ומורכב מקומבינציות של מגדרים, תרבויות וצבעי אור שונים. כך בעצם יצרתי באמצעות אותה טכנולוגיה אשר מראש מסתמכת על תיאוריות שטוחות ומייצרת הטיות רגשיות, מקום שמנסה לחשוב מחדש על האופן והצורה שאנחנו חושבים או מרגישים כלפי הרגש. תודה. תודה רבה, טל. הדוברת הבאה שלנו היא ורד. ורד שפירא מצר, מעצבת אסטרטגית ומנהלת עיצוב. ורד מלווה חברות וארגונים בתהליכי פיתוח והטמעת שפת מותג לאורך זמן, וחוקרת כיצד ניתן להשפיע על אנשים לשנות התנהגות. פרויקט הגמר שלה, IMPACT או IMPACT, עוסק בעידוד התנהגות סביבתית, מקיימת והעלאת משבר האקלים לסדר היום, באמצעות התערבות בפלטפורמות קיימות הנמצאות בשימוש יומיומי. אלייך ורד. ערב טוב. בחרתי לעסוק במשבר האקלים שכבר כאן ודורש מכולנו לשנות הרגלים, ובכל זאת נראה שאנחנו לא עושים מספיק. הנושא עניין אותי כאימא, כאזרחית מתעניינת, כאישה, כמנהלת עיצוב שמאמינה שכלים עיצוביים ויצירתיות יכולים לחולל שינוי.
נשמחה לשתף אתכם הערב ממש על קצה המזלג במחקר שעשיתי בשנה האחרונה בהנחיית דוקטור אלעד פרסוב. רגע, סליחה. ואם תרצו אתם מוזמנים כמובן, אני אשמח כמובן להרחיב גם מחוץ לפורום הזה. רובנו לא מקשרים בין הרגלי היומיום שלנו לבין שינויים סביבתיים, החלטות כמו איפה לעבוד, כמה לצרוך, איפה לקנות, מה לאכול או איך להגיע ממקום למקום, משפיעות באופן ישיר על כילוי משאבים ופליטת גזי חממה. אבל קשה לנו לחשוב על ההשלכות העתידיות כשאנחנו לא רואים את ההשפעה שלהן בהווה. ובכלל, נדמה שמה שנעשה או לא נעשה לא באמת משנה. יצאתי להבין מהם הגורמים שיכולים להשפיע עלינו לשנות הרגלים, והגעתי לניסוח של מקבץ עקרונות, שאת הכותרות שלהן אתם יכולים לראות כאן, שעל ידי השימוש בהם נוכל לגשר על המרחק הפסיכולוגי, לעודד תחושה של מסוגלות, ולייצר השפעה על פעולות נוספות ועל אנשים אחרים. לדוגמה, שיקוף מידע באופן יחסי לפעולה מוכרת, או ביחס לאנשים אחרים, יכול לקרב אותנו להבנת ההשלכות של ההתנהגות שלנו. אם נתמקד בהשפעה אישית חיובית, נוכל לשקף לאנשים את היכולת שלהם להשפיע ולעודד רצון להשתפר, וכמובן שלנורמות חברתיות יש השפעה גדולה ביותר על ההתנהגות שלנו. כלומר, כדי לשנות התנהגות, לא צריך בהכרח לשכנע בגישה חדשה, לפעמים צריך לשנות את הסביבה, וכך הלאה. אגב, המארג הזה יכול לשמש איזשהו צ'קליסט לעקרונות שנרצה לכלול כשאנחנו באים להשפיע על שינוי התנהגות בכלל. השאלה שגיבשתי במהלך המחקר הייתה איך אפשר להפוך את בעיית שינוי האקלים לעניין יומיומי של הפרט, באופן שיעודד תחושת מסוגלות ויעדהד להשפעה רחבה. תובנות המחקר הובילו אותי לחפש כלי שנמצא בשימוש יומיומי, שכיוון הפעולה שלו יהיה חיובי ביחס להשפעה שלו על הסביבה, ושבאמצעותו ניתן לחדור למהלך השגרה של משתמשים רבים. משבר הקורונה הוביל אותי למצוא את שיחות הוידאו, שהפכו למקום בו כולנו נפגשים באופן יומיומי. בחנתי את הרעיון תוך יישום העקרונות שגיבשתי, בפרוטוטייפ מהיר, מיד אחרי שיחת זום עם הרבה משתתפים, שלחתי לכל אחד הודעה שמסכמת את התועלת האישית והחיסכון המצטבר שהושג בגישה הווירטואלית. המטרה הייתה לבחור התנהגות יומיומית שלא דורשת מאמץ, כי היא כבר קיימת, להעיר אותה באור סביבתי ולייצר סביבה עניין חברתי. הניסיון הזה היה מאוד מוצלח, וגרר התעניינות ושיתוף, ובהמשך התגבש לכדי מוצר שקראתי לו אימפקט, שהוא מעין מוצר פוטביט אישי, שהרעיון הוא שהוא יוטמע בפלטפורמות יומיומיות קיימות, ובפרויקט הצגתי אותו מוטמע במוצרי גוגל, כדוגמה למערכת שלמה של דאטה זמין ומשתמשים רבים בכל העולם. המערכת נותנת חיווי מיידי למשתמשים על התועלת שצומחת מפעולתם, והביטוי שלה בחיסכון אישי ומצטבר בהשוואה למשתמשים דומים ולפעולות סביבתיות אחרות. אחת מתובנות המפתח בפרויקט שלי הייתה שאני צריכה לפגוש אנשים באופן יומיומי, במקומות שהם כבר נמצאים בהם, ולאתר איזשהו חלון הזדמנויות, זמן ביניים, שהוא פנוי מעשייה, ויכול לשמש כהזדמנות לחשוף למידע ולעורר רגש. אימפקט משלבת בתוכה אוסף של תובנות התנהגות, נאג'ים ומידע שמונגש באופן ויזואלי ורלוונטי למשתמש. וכמו שאנחנו רואים כאן, המהלך הזה יכול לצאת מגבולות הכלים הדיגיטליים אל המרחב הציבורי, ובמינונים מדודים וענייניים להביא את המדע והמידע באופן פשוט וחיובי למקומות שאנשים לא מצפים להם. אם נסיעה באוטובוס לדוגמה היא לרוב כורח, ברגע שאני מסמנת אותה כפעולה סביבתית ומשבחת אנשים על הפעולה שלהם, עם הזמן הנושאים מתחילים אולי לתפוס את עצמם כסביבתיים, וזה יכול להשפיע על פעולות אחרות שיבחרו לעשות, וגם מציג את הנסיעה בתחבורה הציבורית באור שונה. הסביבה הפיזית והדיגיטלית שאנחנו חיים בה משפיעה על המודעות שלנו ועל הפעולות שאנחנו בוחרים לעשות. ואם נצליח לגרום
לשיתוף של ההישגים ברשתות חברתיות, נוכל בעצם לייצר הכרה חיובית להתנהגות שבדרך כלל היא בלתי נראית. משבר האקלים דורש כמובן פעולה קולקטיבית, כלל עולמית. והיום הטכנולוגיה מאפשרת לנו להתגבר על חוסר האונים שלנו, לגבי התחושה שאנחנו לבד במערכה, וכל מה שנעשה לא באמת משפיע. אנחנו נוכל לראות ולהבין את הכוח שלנו, הכוח המצטבר, שיש להרבה פרטים שפועלים ביחד למען מטרה משותפת. מעבר להפנמת המחיר הסביבתי שכרוך בפעולה יומיומית, הפרויקט קורא לחברות וארגונים שיש להם נגיעה יומיומית במשתמשים רבים ברחבי העולם, כמו גוגל שהבאתי לדוגמה בפרויקט הזה, לגלות אחריות ולהשתמש בכוח שלהם ובדאטה שלנו שנאסף במערכות שלהם וליצור השפעה חיובית. החידוש שעומד בבסיס העבודה הוא בבחירה להאיר פעולות קיימות באור סביבתי, ועל ידי זה לשקף לפרט את ההשלכות של הפעולות שהוא בוחר לעשות, ומתוך כך את היכולת שלנו להשפיע. בסופו של דבר, אנחנו הם הפרטים, המעצבים, העיתונאים, היזמים, המשקיעים, מנהלי החברות, וההרגלים שלנו והפוקוס שלנו בחיי היומיום יכול להשפיע על העתיד של כולנו. ואני רוצה להשאיר אתכם עם ציטוט של ג'ונתן ספרן פויר, שקורא לנו להסתכל על ההרגלים האישיים שלנו, כי בסופו של דבר אנחנו יכולים להיות חלק מהבעיה או חלק מהפתרון. תודה רבה. תודה רבה, ורד. אז יש לנו איזושהי בעיה טכנית, אנחנו נעבור לדובר הבא שלנו, שי, שאמור היה להיות האחרון. אז שי עשור הוא יועץ אסטרטגי ומומחה תוכן, כי יזם חברתי היה מחלוצי ניהול הקהילות בארץ, בשנים האחרונות הוא מתמקד במחקר עיצוב של טכנולוגיה דיגיטלית, הוא בוגר מסלול ניהול עיצוב וחדשנות. אהלן, ערב טוב, כולם שומעים אותי? רגע, אוזניות. סליחה. רק שנייה. ערב טוב לכולם. רק שנייה. טוב, אז ערב טוב. אני רואה בפרויקט שלי הזדמנות לדמיין איך יכולה וגם צריכה לדעתי להיראות טכנולוגיה דיגיטלית במציאות של חיינו. בהינתן שבעתיד הלא מאוד רחוק, השירותים הדיגיטליים שאנחנו רגילים להפעיל ולצרוך דרך מסכים ומקלדות ילכו ויעלמו במרחב, מוטמעים במכשירים שונים ומאחורי קירות, גם הממשקים שלהם יהיו שונים ממה שהכרנו והתרגלנו אליו, ההיכרות איתם ועוד יותר מזה השקיפות שלהם בעינינו עומדות בסימן שאלה גדול. כאן נכנסים לתמונה עוזרים קוליים שיש לכולנו בטלפונים, ורמקולים חכמים שנכנסים לבתים שלנו בשנים האחרונות. אלה הם סנוניות של טכנולוגיית קול, המבשרות את הכניסה של מחשוב במרחב אל תוך החיים שלנו. אלה זמנים משוגעים. בעוד שבאונליין השירותים הדיגיטליים זמינים ושוצפים 24/7, במרחב הפיזי אנחנו כבר 10 חודשים במציאות של סגרים, בידודים וריחוק חברתי. ההשלכות של וירוס הקורונה הביאו אותי לבחון בין היתר האפשרויות של הטכנולוגיה הזו, של שירות מבוסס קול, לסייע לאנשים הגרים לבד ועובדים מהבית, לנהל שגרת חיים מטיבה. כך מצאתי את עצמי שואל, אם הבית שלנו יכול היה לדבר, מה היינו רוצים שהוא יגיד לנו? מתי בדיוק היינו רוצים שהוא ידבר אלינו? ואיך היינו רוצים שהוא יישמע או יתבטא? אלה שאלות שאם נצליח לענות עליהן, באמצעות טכנולוגיית קול, נוכל לייצר פתרון בעל ערך אמיתי, מותאם אישית למשתמשים. אבל לפני הכל, הבית שלנו כבר מדבר, או יכול לדבר. הבעיה היא שהמענים שהוא מספק, והיכולות שלנו לדייק את המענים האלו עבורנו, מוגבלות מאוד. בואו נשמע איך הרמקול החכם שלי נשמע, כשביקשתי ממנו לעזור לי להירגע קצת. זו התשובה שקיבלתי. All right, playing the Spotify playlist called This is Healing Meditation. סליחה.
and relaxing music channel on living room. אז כמו שאנחנו מבינים, הבית מדבר היום, אלא אם הוגדרה מראש, וזו אפשרות מורכבת ומוגבלת יחסית, המענה ניתן רק בפנייה יזומה של המשתמש, דרך קריאה לשירות לאלקסה או לגוגל או לסירי, כאשר המענה, התשובה, היא תמיד גנרית, מבוססת על חיפוש אלגוריתמי, שמוגבל לשירותים שהותאמו לחיפוש קולי. הפרסונליזציה נעשית בלא ידיעה או אפשרות להתערבות מצד המשתמש. בנוסף על כך, הקול הוא קולה של המערכת. קול אחיד, מסומטז, אנושי כביכול. וזה לא משנה מי אני, וכמעט לא משנה איזה רמקול יש לי בבית, ויש כבר לא מעט אפשרויות. ככה בשביל הקונטקסט צריך להבין שהבית החכם נעשה צפוף. רמקולים חכמים צפויים לעקוף סמארטפונים בשיעור החדירה שלהם לשוק, כלומר בזמן שעבר מרגע השקה ועד שהם הגיעו למסה קריטית של משתמשים. יש עלייה של עשרות אחוזים במחירות שלהם בכל העולם בשנתיים האחרונות. ככה בשביל לסבר את האוזן, אז בארצות הברית אוכלוסייה של משהו כמו 300 מיליון איש, 150 מיליון יחידות נמכרו ב-2019 וכ-170 מיליון יחידות ימכרו ב-2020. זה אומר שהם נמצאים בשימוש חוצה גילאים בכמעט מחצית מהבתים בארצות הברית. המספרים מדברים בעד עצמם. כפי שציינתי בתחילת הדברים שלי, הרמקולים החכמים והעוזרים האישיים מציגים סוג חדש של אינטראקציה וממשק משתמש, ולכן הם מהווים הזדמנות לשינוי ביחסים שלנו עם העולם הדיגיטלי. אפשרות לגישה שונה, ממוקדת משתמשים. המחקר שלי מצא שלא פערים טכנולוגיים מונים מאיתנו לקבל מענים רלוונטיים יותר לצרכים שלנו, אלא אג'נדה של נקיות הטכנולוגיה בעיקר, המבוססת על מודל עסקי שמוטה לטובת פרסום. בעולם אידיאלי, אוטופי, מאוזן יותר, מה היינו רוצים שהבית יגיד לנו? מתי היינו רוצים שהוא יפנה אלינו ואיך הוא יישמע? לשאלה מה, מענה אישי ואנושי, אפשרות לשמוע חברים וקרובים, ולא תשובה מבוססת על הקשרים סטטיסטיים וכללי אצבע שנקבעו עבורנו. מתי? במקום מענה לבקשה או לדרישה שלנו, שירות חכם שלומד את שגרת החיים שלנו ומתערב בה עם תוכן רלוונטי. ואיך? בקולי, בכל הסביבה שלי, בכל אנשים שאני אוהב, או לחילופין, כמו שמכונה כזו אמורה להישמע. המחקר שלי עסק בין היתר באפשרות שטכנולוגיית קול תעבוד עבור אנשים שגרים לבד ועובדים מהבית. הוא העלה שרמקול חכם פועל בצורה אפקטיבית, מיטיבה ונעימה, במידה והמענים שהוא מספק, קשובים לסדר היום של המשתמש, ומבוססים על עוצרות אישית של תוכן אותנטי. בכך הוא יכול לספק קשרים חברתיים, בכך הוא יכול להנחיח קשרים חברתיים במדיום הקולי, ולסייע בניהול זמן וקבלת החלטות. חוויית השימוש היא חוויה פרסונלית ופרטיקולרית, ולא מבוססת רק על קשר סטטיסטי בין משתנים. אם נמשיך בשגרה, גוגל, אמזון והחברות האחרות ימשיכו להכיל אותנו בשירותים חינמיים בכפית של זהב, שהופכים למנה קדושה של מניפולציות צרכניות, חרדות חברתיות ומציאות מעוותת. לחילופין, ניתן לדמיין פתרונות אחרים המבוססים על עושר של תכנים, מעורבות והדדיות בין המשתמשים ועם המערכת. האפשרויות התמונות בשירותים טכנולוגיים מבוססי קול מסעירות מבחינה טכנולוגית ומבחינה אנושית. ההצעה הצנועה שלי קוראת לקדם סביבה קולית של תוכן אותנטי, והיא תומנת בחובה הזדמנות ליצירה של אינטראקציות אודיו המסייעות בניהול שגרת חיים בריאה, תוך מתן מענה רלוונטי לצרכים של משתמשים. אפשר להחזיר את הכוח לידיים שלנו, שעת הכושר לעצב את הפתרונות הטכנולוגיים הקוליים היא ממש עכשיו. אני אסיים עם קטע קצר שאני אשמיע לכם מתוך הפרזנטציה שלי של הפרויקט בלימודים, וזו ממש דוגמית, מקטע קולי קצר מהפיתוח לשירות שפיתחתי, קראתי לו נוז, וכאן הוא מבצע התערבות חכמה, סימלס מבחינת המשתמשת, בסדר היום שלה, על בסיס תוכן שהוא זיהה רלוונטי עבורה. אז שתהיה האזנה נעימה וערב נעים ותודה. Oh my gosh, I was humming this all morning. You don't know me. I'm not just one of your many. Sounds like it's time to get ready for my date. The light in the bathroom switches on. I finish writing one last. Turn off the computer and head into the shower. You don't know me.
מחזיר את את המסך אלייך. אני אעביר אותו למעיין. תודה רבה שי. טוב, אז היה לנו תקלה טכנית, ואני מקווה מאוד שהיא מאחורינו, וקצת התערבה לנו הסדר, ואיבדנו כמה פעימות לב, אבל אני שמחה להציג את מעיין פסח, שהיא בוגרת התואר הראשון של האקדמיה לעיצוב באיינדהובן בהולנד. שם גם בתחה סטודיו עצמאי לעיצוב מוצר, עיצוב גרפי ועיצוב פנים, שהעניק שירותים נרחבים וכלל שיתופי פעולה בתחומי עיצוב וקריאיטיב בהולנד, והיא בוגרת התואר השני במסלול ניהול עיצוב וחדשנות. מעיין, בבקשה. קודם מעיין ואז נועה, ברשותך. יאיר, נחליף. מעיין פה, השם שלו הוא מספר. 989960. אמרנו תקלות טכניות. זהו, שומעים אותי? כן. יופי, אז רגע אחד, דקה. היה לנו פה איזה בעיה טכנית קלה. רגע. אוקיי. שנייה אחת. אני אנצל את הזמן כדי להזמין אתכם לאירוע שמנחה שי ביום שבת בערב, ולאירוע בהשתתפות טל בעוד ביום רביעי, בהנחיית מאיה בן דוד, ויש גם אירוע בהשתתפות ורד שמנחה אותו גיל מרקוביץ' שעוסק בכלים עיצוביים להנאה לשינוי, ועכשיו נחזור למעיין, בבקשה. אוקיי, היי. אז שומעים אותי טוב, הכל בסדר? שומעים אותי? הכל פיקס. אוקיי, מעולה. אז היי, שלום לכולם, שמי מעיין פסח, אני מעצבת תעשייתית בהכשרתי, מתעסקת היום בעיקר בעיצוב ומחקר חוויות משתמש. בעשור האחרון פעלתי ויצרתי בנושא זקנה מנקודות מבט שונות. הסקרנות עוררה אותי לנסות להבין את הצרכים והרצונות של בני הגיל השלישי. בתחילת הפרויקט נתקלתי במונח הזדמנות מוצלחת מתחום הפסיכולוגיה, ודרכו למדתי את חשיבות הרווחה הנפשית בזקנה כערך בסיסי ומהותי ליצירת חיים מלאי משמעות, סיפוק, תחושת מסוגלות וחיזוק העצמי. שאלת המחקר שלי הייתה, כיצד ניתן לשפר רווחה נפשית בזקנה באמצעות שימוש בחושים והעלאת זיכרונות? התחלתי את המחקר ששלושת עולמות התוכן הבאים הנחו אותי, חושים, זיכרון וקהילה. כל נושא בפני עצמו הוא עולם מורכב ומסועף וחיברתי ביניהם באופן הבא. חקרתי כיצד דרך שימוש בחושים, ראייה, ריח, טעם וכולי, ניתן להעלות זיכרונות להעלאת תחושות חיוביות. נושא הקהילה הוא אלמנט בסיסי והכרחי לרווחה הנפשית ובפרט בזקנה. אתחיל במעט מידע כללי על זקנה ודמוגרפיה. תוחלת החיים עולה משנה לשנה. אוכלוסיית האזרחים הוותיקים, גיל 65 ומעלה, גדלה באופן משמעותי ועוד תלך ותגדל בשנים הבאות. עד שנת 2030 צפוי מספרם לזנק ל-998 מיליון נפש, שזה 12% מכלל האוכלוסייה. זהו מודל הפירמידה ההפוכה. כפי שניתן לראות פה, השינוי משנת 1970 ועד העתיד הצפוי בשנת 2060, ירידת הילודה והעלאת גילי הזקנה מפרים את האיזון הטבעי, מה שמחדד את החשיבות בהתמקדות בגיל הזקנה היום ומציאת פתרונות מותאמים לתופעה הנוכחית. יותר מ-40% מכלל הזקנים מעידים על בדידות, היעדר תקשורת והקשרים חברתיים מצומצמים. בדידות היא תופעה אנושית החוצה את כל הגילאים, ויש צורך לתשומת לב מיוחדת בעיקר בזקנה, בגלל שהשילוב של היחד עם תהליכים מאופייניים שהם אובדנים רבים, מייצר מצבי סיכון פיזיים, בריאותיים ונפשיים. חשיבותה של איכות החיים בזקנה מתבטאת במשפט הידוע, הוספת חיים לשנים, ולא רק שנים לחיים, מהווה אתגר משמעותי בעבודה עם האוכלוסייה הזקנה. זוג החוקרים, רוהן קאן, היו מחלוצי התיאוריה, הם תבעו בשנת 97, שעל מנת לייצר הזדקנות מוצלחת, שלושה פרמטרים צריכים להתקיים. מצב רגשי חיובי, משמעות בחיים ומעורבות בעלת ערך. למדתי במחקר שכדי לייצר זקנה מוצלחת חשוב שייצא את הערכים הבא. משמעות בזקנה, החשיבות של הנצחת מורשת, הידיעה שהשארתי משהו אחרי לכתי, ערך בשיתוף ומחבר אותנו לעבר ומנכיח את הישארות בהווה, הוא גם מגביר חיבורים חברתיים. רצון בחברויות בין דוריות צעירות יותר,
וחושים להעלאת זיכרונות. השימוש החושים מציף רגשות ומעודד העלאת זיכרונות חיוביים ומהווה טריגר נוסטלגי. האחרונה היא פעילות רצופה שהיא חשובה ליצירת אימפקט ארוך טווח. בפברואר השנה התפרצה הקורונה בישראל. המהלך המחקרי הולץ להשתנות מתוכנית מקורית של מפגשים פיזיים ליצירת פרוטוטייפים דיגיטליים. עמדה בפני השאלה, כיצד מקדמים פרויקט עם קבוצה שמסוגרת 24/7, בדידות יומיומית, עם יכולות טכנולוגיות מצומצמות ונגישות מוגבלת למחשבים דיגיטליים? אז מיקדתי את השאלה, כמה שניתן, לכיצד נוכל לעודד קשר בין דורי דרך שימוש בפלטפורמה דיגיטלית, משלבת סיפורים אישיים ואוכל. וכך נוצרה Food and Stories. זוהי פלטפורמה דיגיטלית לשיפור חוויית הזדקנות דרך קשרים בין דוריים. האפליקציה מאפשרת לזקנים להשאיר חותם, מורשת, ומציעה פיתוח של חברויות נוספות, צעירות יותר, עם אוכלוסייה שלרוב הנקודות ממשק אינן אינטואטיביות הקיימות ביום-יום. האפליקציה מבוססת פרופילים כפולים, לבין משפחה צעיר וזקן, לצורך העלאת עצמי, ופתוחה לכלל האוכלוסייה לקרוא ולראות את המתכונים. אז תכירו את הכהן, זוהי איריס כהן, בת ה-74, גרה ביפו, ונכדתה דני, בת ה-27, שגרה בתל אביב. באחד מסופי השבוע, דני מתעוררת עם חשק עז לאפייה, ומחפשת מתכון להכנת דגל ניו יורקי בגוגל. היא מחפשת ומגלה את Food and Stories, ותופסת עניה, היא פלטפורמה לאוהבי אוכל עם זיקה לסיפורים אותנטיים אישיים. היא אוהבת את הקונספט, ודני ישר חושבת על סבתה, על עוגת השמרים המפורסמת שלה. היא מתקשרת לאסתר, שיפתחו לפרופיל משותף, שם היא יחלוקו את מטעמיה והסיפור האישי שלה. אסתר ממש נרגשת מהרעיון, אבל חוששת מהטיפול. דני מרגיעה אותה שהחשבון יהיה משותף, וכמו כן ההרשמה להורדת המחסום הטכנולוגי. נכנות האפליקציה הן מועלות את Food and Stories, שנכנסות לתהליך אונבורדינג קצר, שמפרט מהם שלושת הערכים, Food, Community ו-Heritage. לאחר ההורדה, הן עוברות תהליך הרשמה זריז ומוסיפות את המתכון המשפחתי. המתכון יכול להיות רק אם יש פרופיל כפול, זאת אומרת, דני צריכה להוסיף את סבתה על מנת להוסיף תכנים. שתיהן מאשרות את החברות, ועד ישנו וויזרד קצר להעלאת מתכון בפשטות יחסית ובהנחיות מפורטות. זה מתחיל עם שם תמונה ומתכון, ערכים תזונתיים, המרכיבים של המנה, השלבים של ההכנה שלה, והכי חשוב בעצם זה סיפור השף, למה הכינו אותו, איך הכינו אותו, למה הוא מיוחד לאסתר וכן הלאה. בסוף יש גם אפשרות להעלאת וידאו וגם העריכה שלו דרך האפליקציה עצמה. כך בעצם זה נראה, דף פרופיל משותף, הוא מכיל מידע כללי על כל אחת מהן, יחד עם סיפור משפחתי משותף. זה כולל גם גלריית תמונות, וידאו וכמובן המתכונים שהם העלו לפי הסדר הכרונולוגי. מפאת קוצר הזמנים, אז סרטון עוגת השמרים של אסתר, a.k.a. איריס דישון, המקסימה שעזרה לי מאוד, בצילום שלו זה נמצא אונליין באתר הבוגרים, ואתם מוזמנים לצפות בזמנכם. תודה. תודה רבה, מעיין. טוב, אז הדוברת האחרונה שלנו היא נועה אילן. נועה היא מעצבת רב-תחומית ושותפה בסטודיו NM Design לעיצוב חללים מסחריים. היא גם קרמיקאית ומאיירת מתל אביב. בעבודתה כמעצבת היא בוחנת היבטים טקסיים של תקשורת עם עצמנו, האחד עם השני ועם הסביבה. בוגרת מסלול אודות עיצוב. זו הדוברת האחרונה שלנו לערב. בבקשה, נועה. הנה, אני רואה אותך. היי, שומעים אותי? כן. יופי, הייתה לנו פה בעיית אינטרנט קלה, אז לא שמעתי שהצגת אותי, אז נעים מאוד, אני נועה. היי, אז אני נועה, ואני אתחיל מסרטון קצר.
באוקטובר 2019, כשעוד היינו בעולם ללא מגיפה, התחלתי לחשוב על פרויקט הגמר שלי וידעתי שאני אחקור תקשורת בין אישית בעולם דיגיטלי. מזה כמה שנים שאני מתעסקת בתקשורת בין אישית, באינטימיות ובמגע. במהלך הלימודים הבנתי שהתחום הזה מעסיק אותי בגלל קושי אישי שלי ביצירת אינטימיות בעולם הזה. בפרויקטים קודמים שלי חקרתי בדרכים שונות יחסים בעולם דיגיטלי ומה שעובד בתקשורת שלנו דרך המסכים, כמו ריחות, מחוות הגוף, אטונציה והגינונים. ואז הגיעה הקורונה והכל התהפך. פתאום המציאות הפכה להיות כזו שאנחנו רק מודים על זה שיש לנו את התקשורת הדיגיטלית. כל היתרונות שבה החלו להתפתח. כולנו שמחנו שאנחנו יכולים לתקשר אחד עם השני בזום. פה אתם רואים שיעור ראשון שלנו בזום. במקום להתעסק בחוסר המגע הפיזי בעולם הדיגיטלי, התעסקתי בעובדה שאסור לנו לגעת אחד בשני במציאות. הסגר, הבידוד והריחוק החברתי עוררו בכולנו תחושות קשות לגבי המחסור במגע. גם בתקשורת מדברים הרבה בתקופה הנוכחית על כמה המגע חשוב לנו. הוא מאפשר שחרור של אוקסיטוצין, הידוע כהורמון האהבה. הוא גם מוריד את לחץ הדם ומסייע לפיתוח המוח האנושי. מגע הוא חוש הראשון. חברתיות של מגע חיוניות להתפתחות שלנו, והוא משמש אותנו ממש כמו שפה מדוברת מהרגע הראשון שאנחנו מגיעים לעולם. בחודשים האחרונים הבנו כמה זה חשוב לנו וכמה אנחנו זקוקים לחיבוק, נשיקה, ליטוף או אפילו תפיחה. זו תקופה שעבורי ועבור רבים לוותה בתחושה של בדידות. ככה בעצם התחיל פרויקט הגמר שלי. פצתי שאלון ברשתות החברתיות, בו שאלתי אנשים לאיזה מגע הם הכי מתגעגעים, איזה מגע הם הכי מודים שיש להם, ביקשתי שיספרו לי על סוגי מגע ייחודיים שלהם. הם סיפרו על סוגי המגע שחסר להם כמו ליטוף של אמא, נשיקה מאחיין או חיבוק מחברה, וגם על כאלו יותר אישיים. מתוך התשובות של האנשים מפיתי את סוגי המגע הקיימים לפי קטגוריות של מגע, כמו מגע מיני, אלים, תומך או מנחם, וגם לפי סוגי החיבוקים שיש, כמו שרואים פה לדוגמה חיבוק קדמי ואחורי, חצי חיבוק או חיבוק דוב. נחשפתי להבדלים בין סוגי המגעים שביום יום כל כך מובנים לנו מאליו, אבל בתקופה של ריחוק חברתי הם הפכו להיות הרבה יותר משמעותיים. תחשבו על ההבדל בין נשיקה בלחי לנשיקה בפה או בצוואר. לכל ביטוי של מגע יש פירוש כל כך שונה, וגם לאנשים שנוגעים בנו יש תפקידים אחרים בחיינו. נשיקה בפה מבן זוגי שונה לחלוטין מנשיקה בפה מהאחיין שלי בין השנתיים. בעקבות עבודת המחקר שלי אני עובדת כרגע על פרויקט משנה, זה אתר שמאגד את כל סוגי המגע, הוא מכיל את האיורים שלי בנושא, ומזמין אנשים לגלות ולהוסיף סוגי מגע חדשים, ולשתף בסיפורים האישיים שלהם. את כל מה שראיתם עד עכשיו עשיתי במהלך הסגר הראשון, כשעדיין לא לגמרי הבנו בדיוק איך הנגיף עובר, כמה הוא מדבק ומה המשמעות של לחלות בו. ההגבלות הוסרו ויצאתי לפגוש חברה. היא הייתה בפחדים מהקורונה וממש הקפידה על ההנחיות. היא בדיוק עברה לדירה חדשה והרגישה מאוד בודדה ומוצפת. היא לא נגעה באף חבר טוב ובן משפחה במשך כל הזמן הזה, והייתה זקוקה לחיבוק אוהב. פעם הראשונה שהתראינו, אחרי חודשיים שלמים, במקרה היה לי בתיק חבל של 2 מטר, שחשבתי לעשות איתו משהו במהלך הסגר. זרקתי לה אותו והתחלנו למשוך. שתינו התרגשנו ממש, כי הבנו שאנחנו פתאום יכולות להרגיש אחת את השנייה דרך החבל. באותו רגע נפל לי הסימון שאני הולכת לצאת אובייקטים מתווכים מגע ועוזרים לנו להרגיש אחד את השני מרחוק. הבנתי שיש דרכים לגשר על התחושה הפיזית של הבדידות. בהתחלה הצבתי אובייקטים שיכולים להתאים למרחב הציבורי. אחת הדוגמאות היא מה שאתם רואים פה. הצבתי אובייקט שמתאים לזוג שיכול להרגיש את כוח הכבידה אחד של השני. באחד הניסיונות שלי למודלים בקנה מידה קטן, שיחקתי עם המודל והבנתי שבעצם הכי נכון זה להרגיש דרך הידיים, שנמצא יותר אובייקטים קטנים שאפשר להבטיק. התחלתי לקרוא בנושא ומצאתי את היצור החמוד והמוזר הזה, קוראים לו המונקולוס, הוא ייצוג מובט של גוף האדם, הממחיש איך האיברים השונים בגוף שלנו משתקפים בעיבוד המידע העצבי. אתם יכולים לראות שהפלג גוף העליון שלו הוא הכי דומיננטי, ובעיקר הידיים, שהן הכי גדולות. בתהליך העיצוב שאבתי השראה משני עולמות. העולם הראשון הוא הקורונה הסטרילי, שבו הסתכלתי על חפצים מתחום הרפואה, והעולם השני הוא עולם המשחקים, הצבעוני והשמח. זוכרים את הסרט שראיתם בהתחלה? זו התוצאה הסופית. תכירו את דואט.
דואט הוא פרויקט הגמר שלי שבוחן איך אפשר לתווך מגע במציאות של ריחוק חברתי. הוא סדרה של אובייקטים שמודדים חיבור פיזי בדרכים שונות ממרחק של 2 מטרים. כל אובייקט יוצר דינמיקה מעט שונה, כמו לחיצה, משיכה, נשענות על האחר. ואם בא לכם לראות עוד, אז אני מציגה דואט בתערוכת האונליין של הלונדון דיזיין ביאנלה בחודש הבא, והוא נמצא כמובן באתר הבוגרים שלנו. אז תודה רבה. תודה רבה לנועה, בראבו. טוב, יש לנו זמן לשאלה או 2 מהקהל, והיו לנו 7 דוברים ודוברות מעולים, אז האמיצים והאמיצות מוזמנים. מישהו עוד שאלה? ענת מוסרת כל הכבוד לכולם, אני מוסיפה. טוב, ובמידה ואין שאלות, אז אנחנו ניפרד, כן, אתם מוזמנים לבוא גם בלי להירשם שוב ללימודים. אני מקווה שאנחנו נתראה שוב בקרוב, אני מניחה שזה יהיה אחרי הריסון המהודק או איך שלא יקראו לזה, שאנחנו נעשה לכם גם חגיגה בעולם האמיתי, בתקופה קצת יותר בהירה. בינתיים תודה רבה לכולם, כל הכבוד וברכות גדולות לכם, בראבו.